תמיד חשבתי שלי זה לא יקרה. אתה בא ואומר לעצמך, איזה זכות היה לי לעשות את מה שעשיתי. כמו בכל בוקר, אשר אלקבץ יצא מהחנייה והספיק בסך הכל לעבור 60 מטר. לירון, ביתו הקטנה, עמדה בין שני הכיסאות ושיחקה בחלונות החשמל. הרכב החליק על בור ביוב שעלה על גדותיו ונכנס בקיר. אני ראיתי את האוטו שהוא בא לקיר. יאללה, אני אומר לך... 64 ימים הייתה לירון מאושפזת בבית החולים, מחוסרת הכרה. בגיל 4.5 היא נפטרה. לצערנו, עדיין 50% מהנוסעים במושב האחורי לא חוגרים חגורות.